תקשיבו מעשה נפלא מהבן איש חי. כך הוא מספר. יום אחד היה מלך, המלך הזה היה מאוד מתוחכם. הוא היה אוהב ללמוד מהאנשים הפשוטים. מכל מלמדי השכלתי. וזהו חכם, הלומד מכל אדם. והוא היה הולך לטייל, מתחפש לבן אדם פשוט, והולך לטייל בעיירות, בכפרים, לחפש ללמוד מאנשים כל מיני דברים שהוא השתמש בהם בחוכמה הזאת, השתמש בשעת המלוכה, בארמון שלו הפרטי. ואותו מלך יום אחד תפס את השר שלו, החליט, בוא נלך לבקר בבית החולים שלנו פה. אמר לו השר, מה כבר אפשר ללמוד בבית חולים? מה נעשה שם? אמר לו, לא, בוא נלך בכל זאת, בוא נתחפש שוב ונצא לבית החולים, נראה מה נלמד. הם הולכים, נכנסים לבית החולים ועוברים ככה מיטה, מיטה, מיטה אחרי מיטה. רואים את האנשים, כל אחד עם המחלות המשונות שלו ומחלקות שונות. עוברים ככה, פתאום מחדר אחד הם שומעים צעקות נוראיות. הבן אדם ממש עומד ליטול את נשמתו עכשיו, נוטלים את נשמתו. והם לא יכלו להתאפק, מיד נכנסו, סגרו את הדלת ככה שלא יפריעו להם, נכנסו לחולה. אומר לו המלך, מה קרה? מה כל הכאב? מה כל הצער הזה? אמר לו אותו בחור, נשך אותי כלב שוטה, וכעת אני עומד לאבד את חיי. הסתכל עליו המלך, אותו בחור בוכה, צועק מכאבי תופת. אומר לו, וכי יש תרופה למכתך? תגיד לי מה? אני אעזור לך. הוא לא רצה, אמר, אני אגלה לו שאני המלך, אבל אני חייב לעזור לו. אחד מתושבי הממלכה, אני אעזור לך. תגיד לי אם יש איזו תרופה למכתך. אמר לו, כן, יש תרופה. התרופה, כמו שכתוב, שאדם שנשך אותו כלב שוטה, צריך לאכול את אותו כבד של אותו כלב בזמן שהוא חי. אמר לו המלך, אז מה הבעיה? אני ואותו בחור שיש איתי פה, נלך, נביא את הכלב, נביא את הכבד, נפתור לך את הבעיה, תנשך, תאכל מה שאתה צריך לאכול, ונפתור את הבעיה. אמר לו אותו בחור, על זה אני צועק וממרר בבכי. כעת, נספר לך, שבזמן שנשך אותי אותו כלב שוטה, אני לקחתי קרש, ומיד הקטי בו בחוזקה בראשו. הקטי בו עד כדי כך שהמוח שלו נפצע, ואותו כלב מת. אחרי זה הבילו אותי לבית החולים, ואז ידעתי את הסיפור הזה, שאדם שנשך אותו כלב שוטה, בזמן שהכלב חי, אז הוא אוכל מהכבד שלו, זה בסדר. אבל אם הכלב הזה מת, אין רפואה, אין תקנה. התרופה כבר לא שווה שום דבר, לא יעזור לך אותו כבד. רק בזמן שהוא חי אז זה מועיל. ולכן אני ממרר בבכי וצועק שאיבדתי את התרופה האחרונה שיכלה להציל לי את החיים. אותו מלך הביט בשר ואמר לו, אמרת לי שאי אפשר ללמוד שום דבר מבית החולים. תראה מה זה. הדבר האחרון שיכל להציל אותו, בידיים שלו הוא הרחיק את זה ממנו. ככה אנחנו, חברים יקרים, כמה פעמים אנחנו ברגע אחד מאבדים את הזוגיות שלנו, ברגע אחד מאבדים את חינוך הילדים שלנו, ברגע אחד של כעס מאבדים את העבודה שלנו מול הבוס, את המשרה שלנו. ברגע אחד אנחנו חותכים בכביש, יודעים מה שקורה. האדם צריך לדעת, אנחנו נמדדים בדברים הקטנים הללו, וכל אחד צריך להיזהר בזאת, שלא לאבד את אותם דברים הקטנים, כי לפעמים עברת את הקו ואין דרך חזרה.